ראש השנה שלי עולה על הכור מה אומר לכם אין דבר גדול מזה להיות אצלי על ראש השנה מי שהיה אצלי אצלי על ראש השנה, ראוי לו לשמורך, לשמורך כל השנה. בעזרת השם, נראה כמה נקודות מתחילת הפרשה, פרשת השבוע הקרובה, והיה עקב, פרשת עקב. הפרשה מתחילה בפסוק והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך ואהבך ואהב אותך ובכרך וירבך התורה על ה... אם אנחנו נקיים והיה עקב תשמעון את המשפטים אז אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו מבטיח לנו שהוא ישמור אותנו ירבה לנו חסדים ופסוקים לא, לא רגילים לא שגרתיים שהקדוש ברוך הוא גם מבטיח ואהבך, כלומר תתגלה אהבה וברכה וירבך וברך פרי ביתנך ופרי אדמתך, ברכות מאוד גדולות שהכל בעצם תלוי ב... והיה עקב תשמונת המשפטים. לכאורה כל התורה היא מלאה בעניין של, של לשמור את המצוות ואת ההבטחה הזאת. מה המיוחד פה, מה העומק, הפנימיות, הנסתר פה שדווקא בפרשה הזאת כאלה הבטחות גדולות. זה בכללות, הנושא בכללות שנדבר עליו קצת היום. דבר, עוד שתי שאלות. נשאל פה ובעזרת השם נתחיל אחר כך לראות את הדברים. התורה מתחילה, הפרשה מתחילה, והיה עקב תשמעון. מיד כל המפרשים, כולל חז"ל, כולל מפרשי התורה, שואלים את השאלה, הרי מה זה והיה עקב תשמעון? המילים האלה, והיה עקב, מה משמעותם? בצורה הפשוטה ביותר, בפשטות, בפשט, מה שאנחנו קוראים לזה הפשט, והיה עקב תשמעון, זה אם תשמעו, או כאשר תשמעו, ומפני, או מפני שתשמעו, אזי יתקיים כל הברכות שה, שהתורה אומרת לנו אחר כך. אז אם זה המשמעות, וזה באמת זו המשמעות, לכאורה, במילה אחת, קצרה, אפשר להגיד את זה. ואנחנו יודעים, אין מילה, אין אות מיותרת בתורה. בשביל מה צריך לכתוב, והיה עקב תשמעון, למה לא כתוב, כאשר תשמעו, או בשעה שתשמעו, מפני שתשמעו, במילה אחת, אתה יכול להגיד בעצם את אותו רעיון. למה צריך לכתוב, והיה עקב? השאלה הזאת, למעשה, כל המפרשים דנים בשאלה הזאתי, מי חז"ל, רש"י, הרמב"ן ועוד, כולם שואלים את השאלה הזאתי, וכמו שקצת דיברנו על זה בעבר, שהשאלות, התמיות על התורה, הם נועדו לעורר אותנו להבין ולהתבונן שיש פה דברים עמוקים. התורה לא סתם מעריכה. התורה, אם התורה הייתה, הייתה יכולה, אם, לא רוצה, אם התורה לא הייתה רוצה להגיד לנו משהו מעבר לדברים, הייתה כותבת, אם תשמעו את המשפטים, אז כך וכך יהיו הברכות. ובשתי אותיות, וב, עכשיו יש לנו שתי מילים עם שבע אותיות, והיה... עקב תשמעון. לכן המשמעות הפשוטה היא באמת כאשר תשמעו, אם תשמעו, אז יהיו כל הברכות. אבל בגלל שזה כתוב בלשון אחרת והיה עקב, לכן הרבה מאוד דרשות נאמרו על זה. הרבה דרשות נאמרו שהדרשות הן, נאמר, נבין קצת את המחשבה, מה קו המחשבה, מה מסתתר אחרי דרשות חז"ל, זה מכיוון שחז"ל רואים שעל פי הפשט לא היה צריך להיות כתוב והיה עקב, מספיק היה כתוב מילה של שתי אותיות, אם תשמעו, לכן חז"ל דורשים את זה, כי חז"ל הבינו שהקדוש ברוך הוא רמז לנו, תתבוננו בדברים בגלל האריכות הזאת שאני מעריך בדברים. ובאמת, יש הרבה דרשות על זה, מה, מה זה והיה עקב. רש"י מיד כותב, רש"י מתחיל ככה את הפירוש שלו על הפרשה, אם המצוות קלות, שאדם דש בעקביו, זה נקרא מצוות קלו, קלות, כביכול מצוות שלא כל כך משמעותיות. אם גם עליהם תקפידו, אז כל הברכות יחולו. יחולו. אז זה דרשה, זה לא זה מה שכתוב, אלא רש"י דורש. למה, למה נזכרה פה שתי המילים והיה עקב? להגיד לנו שאפילו מצוות קלות, שאדם דש בעקביו, מה זה הכוונה אדם דש בעקביו? הכוונה, אדם לא מייחס להם חשיבות. דברים קטנים שאדם לא מייחס להם חשיבות. לחייך לשכן בבוקר, זה אדם לא רואה את זה כדבר מאוד משמעותי, אבל זה מצווה. זה מצווה של חסד, של תשומת לב לזולת. אז אנחנו בדרך כלל לא שמים לב למצוות האלה. רש"י אומר, מתי יחולו כל הברכות והאהבה והחסדים, כשאנחנו גם על המצוות הקלות בעינינו, גם כן נקפיד עליהן. ככה רש"י אומר. אבל הרבה מאוד מפרשים, כבר הזור הקדוש ועוד מפרשים, הם פותחים פה למעשה פתח, פתח שלם להגיד לנו שפה נרמס פה עניין מאוד גדול. ומה זה הדבר הזה? עקב... מה זה עקב? בפשטות עקב. והמושג עקב מוכר לנו, בעניין רוחני, מוכר לנו מאוד מהתקופה שלנו. התקופה שלנו נקראת עקבתא דמשיכא. לכן, הרבה מאוד מפרשים הולכים בדרך הזאת, שכל העניין הזה מרמז, מרמזים מרמז, רמז, גדולים מאוד על העניין של העקבתא דמשיכא. קודם כל, שאנחנו נדע. הכל תחילת פרשת עקב בא לדבר בדרך הרמז, הדרש והסוד. לדבר איתנו על דברים שיקראו, ש... שיקראו ולרמוז לנו פה הלכות והבנות ונוס... ועצות, מה אנחנו עושים בעקבות הדמשיחא. זו, זו הבחינה הזאת של והיה עקב. Yeah. זו נקודה ראשונה, ומיד נחזור אליה. עוד, עוד שאלה, עוד שאלה, התורה אומרת, והיה עקב תשמעון את המשפטים. לכאורה, בלשון העברית, לשון הקודש, לא צריך, איך היה צריך להיות כתוב? והיה עקב, כיוונו, הבנו שיש פה עניין לעשות זה. אבל המילה תשמעון גם כן לא מובנה, לא מובנה. גם בה יש קושייה גדולה. מדוע? בשביל מה הנונה הסופית, מה היה צריך להיות כתוב? והיה עקב, תשמעו. למה, למה צריך להגיד תשמעון? הנונה הסופית, במילה תשמעו היא מיותרת. בצורה המדויקת של הלשון שלנו, מספיק לכתוב והיה עקב תשמעו, לא, לא תשמעון. בשביל מה צריך לכתוב את הנון הסופית, שהיא מאוד לא ברורה פה מצד הלשון. מצד, יש כללי לשון. מצד כללי לשון, לא, לא, אנחנו לא, זה לא רק שאנחנו לא נוהגים להגיד את זה, גם בתורה זה לא נהוג לכתוב. היה עקב תשמעו, ככה זה צריך, ככה זה צריך להיות. אז זו השאלה השנייה, מדוע כתוב פה נון סופית. בשביל מה כתוב את העניין, תשמעו, תשמעון בנון סופית, שזה גם כן שאלה. עכשיו נתחיל קצת להתבונן בעניין והיה עקב, העניין שפה נרמז, עניינים גדולים על עקבתא דמשיחא. דבר ראשון, שאלה ששואל אחד מגדולי תלמידי רבנו ארי, בעל הלשם שבו בהחלמה, והוא אומר, הוא שואל שם שאלה, הוא אומר, מדוע חז"ל כינו את התקופה שלנו בלשון כזאתי עקבתא דמשיחא, שזה בעצם העקביים של המשיח, זה הכוונה. מה העניין, מה העניין לקרוא לתקופה שלנו בלשון של עקביים? מדוע, מה, מה הסיבה? ואם חז"ל קראו לזה כך, צריך לדעת אין שום דבר סתם או במקרה אצל חז"ל. כל דבר בחז"ל מאוד מאוד מדויק, מאוד מאוד עמוק. מדוע חז"ל קראו לכל התקופה שלנו בעצם עקבתא דמשיחא? והוא מסביר יסוד מאוד עמוק. הבעל הלשם, שבו והחלמה מסביר פה יסוד מאוד עמוק. הוא אומר ידוע שמה שה... שכתוב, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, נאמר, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם? מה המשמעות של המילים האלה להגיד את הדבר הזה? בצלם ודמות שלנו, הקדוש ברוך הוא אומר שלנו, נעשה אדם. מה זה צלם ודמות של הקדוש ברוך הוא? שהקדוש ברוך הוא אומר, בצלמנו ודמותנו נעשה אדם. מה, מה המשמעות של הדבר הזה? אלא, המושגים האלה צלם ודמות של הקדוש ברוך הוא ידוע בספרים הקדושים ידוע שהכוונה לסדר כל בריאת העולמות מתחילתה ועד סופה זה נקרא צלם ודמות של הקדוש ברוך הוא זה, וזה נדייק כבר שזה לא הקדוש ברוך הוא זה, זה הדמות של הקדוש ברוך הוא יש, יש נקודות יותר פנימיות אבל כל העולמות נבנו נבראו בסדר מסוים יש סדר בבריאת העולמות שזה לא כתוב בתורה A... ככה אומר רבנו אריה הקדוש, זה כתוב בסודות התורה, יש ספרים של סודות התורה, בתורה זה לא כתוב, לכן התורה שלנו מתחילה באות ב' ולא באות א'. אומר רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא ליקוטי תורה, מדוע זה מתחיל בב' ולא באלף התורה? לכאורה <מתחיל> <gurga> היה, היה צריך להתחיל באלף, ככה סדר האותיות, אם זה תחילת הבריאה, תתחיל מאלף, לפי הסדר, אלא לרמוז לנו, כך אומר רבנו אריה הקדוש, לרמוז לנו ש... כל התורה מדברת מבית, יש א' שהתורה לא מדברת ממנה וזה סודות התורה מדברים מאלף ובסודות התורה אנחנו לומדים שיש סדר שלם בכל העולמות מראשית ועד אחרית בכלליות זה נקרא ארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה ויש בזה כמובן לימודים שלמים על הדבר הזה. בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר בצלמנו כדמותנו נעשה אדם אנחנו לומדים פה יסוד מאוד גדול על בריאת האדם, על כל מציאות האדם. מה הכוונה בצלמנו כדמותנו? כפי כל סדר העולמות, מראשיתם ועד אחריתם, שיש בזה סדר, כך, כך, כך גם אנחנו בוראים את האדם. זאת אומרת שהאדם, בניית האדם זה בדיוק לפי סדר העולמות. לכן האדם נקרא בלשון חז"ל עולם קטן. מה זאת אומרת עולם קטן? כמו סדר כל העולמות, כך סדר האדם. יש באדם אנחנו רואים יש ראש גוף רגליים ידיים צריך לדעת גם למעלה כמובן לא בצורה גשמית כמו שאצל האדם אבל בצורה רוחנית יש ראש ידיים גוף רגליים וכן הלאה כל מה שיש באדם יש בכל, ב, בכל, בכל העולמות זה יסוד ידוע זה יסוד, יסוד מאוד ידוע מסביר על פי הדברים האלה הבעל על שבו והחלמה הוא מסביר בתוך כל העולמות, כך זה מובא בספרי המקובלים, בתוך כל העולמות יש חיות פנימית, אור פנימי, שנקרא אור, האור של הקדוש ברוך הוא, שהוא למעשה מחיה את הכל. זאת אומרת, למעשה כל העולמות זה גוף, ובלי, והאור של הקדוש ברוך הוא זה הנשמה, זה מה שמניע את הכל. אומר, כנגד זה יש גם בגוף האדם. צריך להיות, כי מה שיש בעולמות יש בגוף האדם. מה זה בגוף האדם? אומר בגוף האדם האור של הקדוש ברוך הוא שבתוך האדם זה מערכת העצבים. מדוע זה מערכת העצבים? כי מכיוון שכל ההרגשות של האדם, כל מה שאדם מרגיש בעצם זה קשור למערכת העצבים שלו. לא רק זה, לא רק שכל ההרגשות שאנחנו מרגישים, ההרגשה שאדם מרגיש, למשל שאדם ממשש משהו, הוא מרגיש, הוא מרגיש שכרגע הוא ממשש משהו. או שנוגעים באדם ואדם מרגיש איזה שהם רגשות כלפי הנגיעה, לפעמים נעימים, לפעמים לא נעימים. מי בעצם המרגיש? מי זה בעצם מקבל את המסר של ההרגשה? זה מערכת העצבים של האדם, היא מקבלת את... כל ההרגשות זה ממערכת העצבים. לא רק זה, עוד אומר, עוד מסביר הלשם, הלשם של שוב מסביר עוד דבר. כשאדם רוצה ללכת, בעצם, מי החליט שאדם רוצה ללכת? איפה זה התחיל? כשאדם עכשיו יושב על כיסא, והוא מחליט שהוא קם והולך. בעצם, בוא נתבונן בזה. קודם כל, ההחלטה, המחשבה, הרעיון הראשוני, ללכת, איפה זה היה בעצם? במחשבה של האדם. קודם כל, אולי זה במהירות, כי אנחנו לא שמים לב לכאלה דברים, אבל כשאדם רוצה לקום מהכיסא וללכת לאיזשהו מקום, זה קודם כל עבר דרך המחשבה שלו. במחשבה, הוא החליט, הוא יודע, או הציב לעצמו משימה, שהוא צריך לקום וללכת. זה קודם כל, הכל זה מתחיל בעצם מהמחשבה של האדם. ברגע שאדם חשב את זה, אדם בריא, נורמלי, רגיל, מה הוא עושה מיד אחרי זה? חלקיק השנייה, קם והולך. מי אמר לרגליים לקום וללכת? מי, מי נתן את ההוראה הזאת בעצם לרגליים עכשיו ללכת? אדם הגיע למקום מסוים, אמרו לו לא תשמע, המקום שאתה צריך, ה-DPS הביא אותך למקום לא נכון, אתה צריך ללכת עוד 50 מטר. מיד הוא נותן הוראה לרגליים ללכת, הרגליים הולכות. אנחנו, זה כל כך טבעי שאנחנו לא שמים לב לזה, אבל בעצם נשאל את השאלה, מדוע הרגליים בכלל החליטו ללכת למקום הזה שעכשיו האדם רוצה ללכת. יש מסר, יש מסירת הוראות, כמו שיש מלך שמעביר את ההוראות, את החוקים, את הפקודות לעם, ה, כך גם בגוף של האדם. יש מלך שזה המוח, זה החושב, שמעביר בעצם את ההוראות לכל הגוף. מי מעביר את ההוראות? איך ההוראות עוברות מהמחשבה אל הרגליים שעכשיו הרגליים מתחילות ללכת? אומר הלשש בו בהחלמה, זה המערכת עצבים. זאת אומרת, מערכת עצבים יש לה כמה תפקידים. אחד, אמרנו, היא מעבירה לנפש האדם את כל ההרגשות מבחוץ. א', ב', היא מעבירה את כל ההוראות בעצם מהמוח לכל הגוף. כשאדם מחליט שהוא עכשיו מרים את הכפית לאכול, או מרים את הכוס לשתות, בעצם למה היד שיר בעצם עשתה את הפעולה הזאת? כי המוח נתן להוראה. רק הכל זה קורה במהירות, אז אנחנו לא שמים לב. ביום יום שלנו אנחנו לא שמים לב לדברים האלה. אבל בעצם בעומק הדבר, ככה האדם, האדם פועל. לכן המערכת הצבים זה למעשה, זה המלוכה בתוך האדם זה המערכת הצבים. ובאמת, נאמר על זה עוד הרבה הרבה מאוד דברים. על הדברים האלה נאמרו הרבה הרבה מאוד דברים. נכתב הרבה מאוד על העניין הזה של המערכת הצבים. למעשה כמעט כל מציאות האדם, כמעט כל מציאות האדם, אז זה, זה עובר דרך המערכת הצבים שלו. אז כל ההרגשות, כל החיות של האדם, כל החיות של האדם זה נעשה דרך המערכת הצבים. לכן גם, אם יש איזה פגיעה במערכת הצבים, יש איזו פגיעה, יש איזה חסימה, אז וההוראות לא יעברו מהמוח אל איבר מסוים, באיבר מסוים, כי יש... המערכת הצבים היא מאוד מורכבת. אז נניח שהמערכת הצבים שעוברת לרגל הימנית של האדם באיזושהי סיבה לא מעבירה את ההוראות מהמוח אל הרגל הימנית, מה, מה יהיה? מה התוצאה של זה? שיתוק. זה השיתוק, נכון? כל העניין של השיתוק זה בעצם איזושהי פגיעה במערכת הצבים. ההוראות לא עוברות. ההוראות לא עוברות, הא, האיבר, לא, האיבר של האדם לא מתפקד. זה בכלליות. כמו שאמרנו, יש בזה עוד הרבה הרבה פרטים, רק אמרנו את זה בכללות. מסביר בעל על אשם שבועו והחלמה. אומר, ובאמת, גם בספרי הקבלה וגם בספרי הרפואה, הם קצת יודעים מזה, יש פה למעשה מערכת מאוד מאוד מורכבת, מאוד מסועפת, איך המערכת עצבים מתפשטת מהמוח, והמרכז שלה זה חוט השדרה, איך זה עובר לכל, לכל האיברים. אומר על אשם שבועו והחלמה, אם נשים לב, אם נתבונן, יש מקום בגוף של האדם, ש... מגיע לשם מערכת עצבים, אבל במידה מאוד מאוד חלשה, מאוד מועטת ומופחתת. ולכן באיבר הזה אפשר לתקור אותו במחט ולא נרגיש את זה כמעט. נרגיש אבל מעט מאוד. מה זה הדבר הזה? העקב. שימו לב, איזה הבדל יש בתחושות של האדם אם דוקרים אותו במחט, באיבר אחר, ביד, ברגל, בחזה, בגב, איך, מה האדם מרגיש מתקירה ומה האדם מרגיש מתקירה בעקב. זה שני עולמות אחרים לגמרי. יש בזה הבדל מאוד מאוד גדול. מסביר הלשם, מה הסיבה? מה הסיבה לזה? הסיבה היא פשוטה, שעל העקביים כמעט לא מגיע מערכת עצבים. אי אפשר שלא תגיע בכלל, כי אחרת אין חיות בכלל לאיבר. חייב להגיע, אבל זה ביחס לשאר האיברים הרבה הרבה יותר, זה, זה מאוד מופחת, מאוד מאוד חלש. ומופחד ביחס לשאר האיברים. לכן יש גם איברים אצל האדם שהם הרבה יותר רגישים, ששם יש גם ביחס לשאר האיברים. יש איברים מאוד רגישים, למה? כי יש שם הרבה כוח גדול של מערכת עצבים במקום הזה, לכן אדם יהיה מאוד רגיש באיברים האלה. זה כך בכללות. אומר הלשם שבו בהחלמה, לעקביים כמעט לא מגיע מערכת העצבים, כך הקדוש ברוך הוא ברא. כנגד זה, כנגד זה, אומר הלשם, על זה, על היסוד הזה בעצם קראו חז"ל לדור, לדורות שלנו, לדורות האחרונים שלפני הגאולה עקבת את המשיכה. על היסוד הזה. מדוע? מה הקשר? אומר, אומר הלשם שחז"ל בעצם רמזו לנו בזה סוד מאוד גדול. שלפני שיבוא משיח צדקנו כמעט ולא יהיה הרגש של האור האלוקי. מה זאת אומרת? הסתרת פנים מאוד גדולה. מה שכתוב ביום ההוא, אסתר אסתר פניי מהם, זה הולך בעיקר על הדור של העיקבתא דמשיחא. כי ההנהגה הזאת, ההנהגה, שבעצם היא מסודרת מששת ימי בראשית, שלפני הגאולה יהיה מציאות של הסתרת פנים מאוד גדולה, זה כבר מתוכנן מראש. מתוכנן מראש, כי זה העבודה שלנו, זה אנחנו צריכים לדעת, זה העבודה שלנו, זה המציאות שלנו. באו חז"ל ורמזו לנו. מה יהיה, אחד הדברים המאפיינים שבדבר הזה, מה יהיה בדור שלנו, יהיה הסתרת פנים מאוד מאוד גדולה, וזה נרמז, כל זה, זה נרמז במילים האלה, במילים עקבתא דמשיחא, שכמו בעקב לא מגיע האור, המערכת הצבים, כך בעקביים של הנהגת העולם והדורות, בעקביים לא יהיה הסתרת פנים של, של האור של השם. היום, מכיוון שאנחנו בתוך המציאות הזאת, אנחנו לא יכולים להשוות את זה, יחסית למה שהיה בדורות הקודמים, אבל בדורות הקודמים ההתגלות של הקדוש ברוך הוא לנשמות הייתה הרבה יותר חזקה, הרבה יותר משמעותית מאשר בדור, בדורות שלנו. רק אנחנו לא יכולים להשוות את זה, כי אנחנו רק מכירים את המציאות שלנו. רק חז"ל מגלים לנו, תדעו לכם, בדור הזה יש פה ניסיון מאוד גדול של הדבר הזה. וזה זה, זה אומר לנו כמה דברים בעצם הלכה למעשה. קודם כל, יסוד ראשון כשאדם מרגיש את האור של הקדוש ברוך הוא, ההרגשה מאוד עוזרת לו בעצם לה, לה, להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, להתקרב לתורה. פה חז"ל מגלים לנו, יהיה מציאות שיהיה קושי גדול מאוד. למה יהיה קושי גדול? כי לא נרגיש. באמת, באמת בעומק הדבר, זה הסיבה שכוחות היצע הרע היום בדור שלנו הם כל כך חזקים, מדוע יש להם רשות כל כך להיות חזקים? בגלל הסיבה הזאת. כל התאוות, כל השיגעונות של כל הדורות, היורדים לדור שלנו בעוצמה מאוד גדולה, כי לבח... כביכול אין מה שמפריע להם, אין פה אור של הקדוש ברוך הוא שמפריע להם. לכן אפשר היום, אדם יכול, זה, אדם יכול להאמין בקדוש ברוך הוא, וגם אפילו ללמוד תורה, וגם להתפלל, ו... וברגע אחד הוא גם יכול ללכת לעשות את הדברים הכי נגד התורה. זה ממש בשנייה אחת, הוא עובר מהמעבר הזה למעבר הזה בשנייה אחת. וזה לא היה מצליח בדורות הקודמים, מדוע? כי בדורות הקודמים, אם אדם היה מאמין, מתחזק, לומד לא תורה, זה היה מלווה אותו, הייתה לו הרגש, הרגשה חזקה בדבר הזה. היום אדם יכול שמונה שעות לשבת וללמוד תורה ולהתפלל, וחצי שעה אחרי זה הוא יכול ללכת ל, לעשות את העבירות, והוא לא מרגיש שום דבר בדבר הזה. כל זה, מה הסיבה? זה הסוד של העקבה ת'דה משיחא. שבעקבה ההרגש... של הקדושה הוא מאוד מועט, הוא מאוד מועט, לכן רבנו אמר, בדורות האלה ככה זה האדם, פעם מלאך פעם גלאך, ברגע אחד אדם עובר מלהיות מלאך להיות, להיות גלאך ושום דבר לא מפריע לו בכלל בדבר הזה. וזה לא היה בדורות הקודמים, זה לא היה, הסיבה הייתה כי זה לא היה כזאת הנהגה, כזאת הנהגה של הסתרה, שהבחינה שה, הזאת, כל זה בעצם זה העניין של ה... זה, כל, כל, זה, זה, זה עניין של העקביים, זה העניין של העקביים הבחינה, הבחינה הזאת. לכן, דבר ראשון, אנחנו צריכים לדעת לא להתפעל ולא להתבלבל מהדבר הזה שאנחנו לא מרגישים. זה שאנחנו לא מרגישים זה לא כי אנחנו לא בסדר. אנחנו לא מרגישים כי ככה מנהיגים אותנו. ככה הקדוש ברוך הוא רוצה, רוצה הוא יודע, מסיבות שלו, הוא יודע שהדור שלנו צריך לעבור את המעבר הזה כדי להביא את הגאולה. זה, לכן זה ממש השלב האחרון לפני, לפני הגאולה, זה דווקא צריך להיות בהסתרה הכי גדולה. לכן שאדם לא יתבלבל, לא, לא ייפול בדעתו אם הוא לפעמים מרגיש, תשמע אין לי שום, אני לא מרגיש בלב שום דבר. אני רק, יודע בשכל, יש את השם, השם נתן לנו תורה, אני מאמין בזה, אבל בלב אני לא מרגיש. נכון, מאוד מאוד מצוי, בכל כל מיני מצבים ושלבים בחיים שלנו זה מאוד מצוי, לדעת, קודם כל לדעת, לדעת לא להתבלבל מהדבר הזה. מדוע לא להתבלבל? כי ככה מנהיג אותנו. בדבר הזה זאת אומרת גם אם אני כרגע לא מרגיש שום דבר או, בסדר אף אחד לא בא אליך בטענות רק תדע לעבור את זה בשלום את זה שאתה לא מרגיש שום דבר זה רק הכל העניין זה לדעת לעבור בשלום את המצבים האלה כי אם אתה לא מרגיש אם אדם לא מרגיש שום דבר בקדושה אז הוא רוצה להרגיש כל אחד רוצה להרגיש כי חוויית החיים זה בעצם בהרגישים של הלב זה הכל העניין של הרגש הריגוש ההתרגשות החווייתיות זה הכל זה בתוך הלב אז צריך לדעת שבשאר שאני לא מרגיש שום דבר מהקדושה, לקבל על עצמי עכשיו איזושהי גלות מסוימת, איזה, זה נקרא ללכת במדבר, זה לכן גם עם ישראל הלך 39 שנים, 40 שנה, הלכו במדבר, כל 40 שנה, למה? כדי להגיד לנו, לפני שמגיעים לארץ ישראל, לארץ ישראל זה תיקון הלב, לפני שמגיעים לתיקון הלב, עוברים מדבר, מה זה מדבר? מדבר זה שממה, אז יש זמנים שיש לנו שממה בתוך הלב, לא ליפול בדעתנו מהדבר הזה, מדוע? זה הדרך. זה לא הדרך, ולא רק זה ברגע שיש מדבר כתוב משה רבנו אומר מקום נחש שרף עקרב זה מה זאת אומרת יש, במדבר יש נחשים ועקרבים מה זה נחשים ועקרבים זה כל הפיתויים של היצר הרע שברגע שאתה לא מרגיש שום דבר בקדושה הוא אומר לך מה בוא תקבל אצלי ריגוש יש פה קונדטוריה, פתחו קונדטוריה חדשה יש שם עוגת קצפת שמבריאת העולם לא הייתה עוגת קצפת כזאתי, בוא, בוא תאכל אצלי את העוגת קצפת הזאתי. בעצם הוא בא ומציע לנו את הריגושים, כנגד זה הוא מציע לנו את הריגושים שלו. זה, זה צריך לדעת, שזה הניסיון שלנו, להגיד לו תודה רבה, אתה אדם, אתה נדיב לב, לא רוצה את זה, אני לא רוצה את, ה, לא רוצה את העוגת קצפת. צריך לדעת, והיום זה כל העניין שזה הולך, זה הולך ומשתכלל ומשתפר. כל, כל הנקודה הזאת הולכת ומשתכללת מאוד, משתפרת מאוד. לכן, זה, העוגת קצפת יכולה להתלבש בכל מיני אופנים. זו עוגת קצפת מיוחדת. היא יכולה להתלבש במראות, בריחות, בצלילים. יכולה להתלבש, יש לה הרבה הרבה דרכים של נגושים. היום, היצר אמר, אני אקל עליכם, למה שתטרחו? פעם, מי שהיה רוצה לאכול עוגת קצפת היה צריך לרדת מהבית, ללכת לקונדוטוריה, עכשיו, הוא אמר, חבל, חבל על הטרחה שלכם. אני אביא לכם את זה הביתה, האייפון, כמה זה? עשר סנטימטר? על חמש סנטימטר? דור עשירי, זה, זה כל שנה זה דור, זה, זה מעיד על ירידת הדורות, זה, איזה מהירות זה קורה בזה. בוא תטייל ב, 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 בכל החלות העוגות, בוא תטייל ב, ב, בשנייה אחת. זה נקרא רק במגע, שימו לב, מגע זה גם כן עניין של העצבים. בוא, בוא, בוא תחווה את החוויה, את החוויה שלי. זה פותח עולמות, פותח עולמות של רגש, של חוויה. אז צריך לדעת צריך, זה, יש פה מסירות נפש, בנקודה הזאת יש מסירות נפש שהאדם מוכן לסבול את זמן המדבר, זה המ, הזמן של השממה, שעכשיו לא, אני, אני נמצא עדיין במדבר, אני מאמין באמונה שלמה שאני אגיע לארץ ישראל, כמובן ארץ ישראל זה נקרא הלב של העולם, שאני אגיע למקום שהלב שלי כן ירגיש הרגשות שבקדושה, והיה לי עונג רוחני מאוד מאוד גדול, ויהיה לי שמחה מאוד גדולה, אבל לפני שאני מגיע לשם, אני צריך ללכת, עוד יש לי עוד כמה תחנות במדבר. זה, זה, זה הבחינה הז הזאתי. אז צריך לדעת שאחד המאפיינים של התקופה שלנו, זה הנקודה הזאתי, זה, זה הבחינה הזאתי. נקודה נוספת בדבר הזה, בגלל, בגלל שהאדם עובר פה, באמת, עובר פה מהפכים מאוד מאוד גדולים. בגלל המציאות הזאת האדם עובר תנודות מאוד גדולות וכמו שפעם אמרנו בשמונה בבוקר הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי ובעשר הוא רוצה לנסוע לתאילנד ובשתים עשרה הוא רוצה להיות מיליונר מספר אחד בעולם והכל זה במהירות עצומה עובר ממצבים כאלה מאוד מאוד קיצוניים גם זה חלק מהדבר מה, מה, הזה שבעבר כשלא היינו בעקביים שעם ישראל לא, הדורות לא היו בעקביים היו באזור הלב, באזור, עוד יותר באזור הראש, שאדם היה מתחבר לקדושה, היה יציבות בזה. היו ניסיונות, אבל היה לו יציבות. היום, בגלל העקביים, בגלל הסוד של העיקבתא דבשיחא, אין יציבות. לכן האדם, זה מה שרבנו פעם אמר, מהו האדם בדורות האלה? פעם מלאך, פעם גלאך. גלאך ביידיש זה כומר. רגע אחד אדם רוצה להיות מלאך, רגע אחד אדם רוצה להיות כומר, והאדם מתבלבל בכל זה. בגלל גודל הבלבול, בגלל גודל הבלבול, שזה יוצר המציאות הזאת, אנחנו צריכים מדריך שידריך אותנו. וזה העניין של הצדיק, זה העניין של הצדיק, שאנחנו שה... צריכים לדעת לחפש את הצדיקים, שיודעים מה זה עקבתא דמשיחא. יש, כל עם ישראל, צדיקים, זה כתוב, ועמך צדיקים כולם. וברוך השם, יש לנו הרבה צדיקים, אבל צריך לדעת שבהמשך נראה את זה יותר, יותר בעומק הדבר. שצריך לחפש את הצדיקים האלה שיכולים להדריך אותנו במקומות כל כך קשים ומבולבלים. וכזה ערפל גדול, שאנחנו לא יודעים בעצם מה אנחנו רוצים מעצמנו, ואנחנו מתבלבלים ועוברים מצבים קיצוניים ברגע אחד, צריך, אנחנו צריכים עזרה של מישהו שיבוא ויעיר ויכוון אותנו במקומות האלה, הבחינות האלה. וזה הנקודה של ההתקשרות של הצדיק, שדווקא תמיד היה את המושג הזה של התקשרות לצדיק. אבל בדורות שלנו הדבר הזה מאוד מאוד התגלה והתעצם הרבה יותר ממה שהיה בדורות, בדורות הקודמים בגלל שזה צורך הדורות. רבנו אומר בתורה ל' במלכותי מוהר"ן ככל שהחולה יותר גדול צריך רופא יותר גדול צריך צדיקים מאוד מאוד גדולים שהם ימסרו את הנפש בשבילנו ואז הם יכולים להדריך אותנו אבל בלי מסירות נפש מצידם הם לא יכולים להדריך אותנו בדבר הזה נקודה נוספת בעניין של העקפתא דמשיחא, צריך לדעת, לא קל לעבור את זה. לכן תנאים אמרו, יאתי ולא אחמינא, יבוא משיח ואני לא אעבור את כל הייסורים האלה. לא קל לעבור את זה. אבל מצד שני צריך גם לדעת, מי שיזכה לעבור את זה בשלום, מעלתו מאוד מאוד גדולה. מדוע? כי מכיוון שכל המציאות הזאת זה בעצם לעבוד את הקדוש ברוך הוא בלי סיוע. זאת אומרת שפה העבודה היא יותר קשה כי האור האלוקי כשהוא מאיר הוא מסייע לאדם. כשברגע שאדם מרגיש בתוך הלב בעירה של אהבה, עירה, רצון להידבק בקדוש ברוך הוא זה נפלא מאוד אבל זה בעצם זה מסייע לאדם באמת לעבוד את הקדוש ברוך הוא. בעיקבתא דמשיחא מאוד קשה מאוד קשה לעבוד את הקדוש ברוך הוא מצד הגודל ההסתרה לכן היום כל פעולה קטנה, אומר רבנו אריה הקדוש, כל פעולה קטנה שאנחנו עושים, בשמיים זה נקרא עבודה של תנאים. זה, זה לשון של רבנו אריה בשאר הגלגולים. הוא אומר את זה לתלמיד שלו. מדוע היום, להיום ללכת, הרבה פעמים, יש מצב של ללכת להתפלל מנחה בבית כנסת, זה כמו שהיו עושים תעניות וסיגופים בדורות הקודמים. מדוע? בקושי הנפשי זה כמעט אותו דבר, לפעמים אפילו יותר קשה, לפעמים יותר קשה ללכת להתפלל מנחה בבית כנסת מאשר זה. כל זה מגודל ההסתרה, בגלל גודל ההסתרה. אז לכן באמת זה עבודה מאוד קשה, אבל בד בבד צריך לדעת שהמעלה של מי שיזכה לו, או לעבור את זה בצורה נכונה ובשלום, צריך לדעת שהמעלה שלו היא מאוד מאוד גדולה, מאוד גדולה. עכשיו כל זה, ניכנס קצת יותר לעומק הדבר. בעוד עוד התבוננות בכל העניין של העקבתא דמשיחא. יש ספר שנקרא איגרא דקלה. הזכרנו את המחבר בספר אחר שלו, הבני שכר. הוא היה אחד הצדיקים הגדולים, אה, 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 בני שכר. והוא כותב פה חידוש נפלא מאוד על הדבר הזה. הוא אומר, והיה עקב תשמעון, אז אמרנו שכל זה זה מרמז על העניין של העקביים, עקבתא דמשיחא. אם נשים לב, העניין של העקב חוזר הרבה פעמים בתורה, שימו לב, איפה אנחנו נתקלים פעם ראשונה בעניין של עקב בתורה? אתה תשפנו ראש, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, והנחש, והוא ישופך, עקב. זאת אומרת שכבר הקדוש ברוך הוא מגלה לנו כבר ביום הראשון של הבריאה, כי זה היה ביום הראשון נברא, ביום הראשון חטא, הכל, הכל זה היה נעשה תוך כמה שעות. מחצות היום עד כניסת שבת הכל נעשה, החטא, העונש. אז הוא ישופך עקב, יש פה רמז מאוד גדול שאחיזת, אחיזת הנחש באדם תהיה בבחינה של העקב. לפי כל מה שאמרנו, עכשיו זה גם מובן, מה הכוונה שלא רק שבגשמיות, בטבע הדברים, הכי קל לנחש לה, לה, להקיש את האדם בעקב שלו, אבל ברוחניות זה במצבים של העקב, שההסתרה, שם היצר הרע הוא הכי גדול. הכי אה, אה, יכול לבוא ולהטעות ולה, אותנו ולבלבל אותנו. לכן הדור שלנו, שזה עקבי דא משיחא, זה נחשים ועקרבים. לכן זה, המדבר זה מקום של נחשים ועקרבים. זה כבר כתוב, הוא ישופכה יש עקב. אבל זה זמן ומציאות של סכנה מאוד גדולה. איפה התורה מגלה לנו כבר את התחלת התיקון של הדבר? איפה זה כתוב? הולדת יעקב ועשיו. מה כתוב בהולדת יעקב ועשיו? וידו אוחזת. בעקב עשו, הדור אוחזת בעקב עשו. מה זה הדור אוחזת בעקב עשו? שהתורה גילתה לנו סוד בדבר הזה. יעקב אבינו, כל העבודה של יעקב אבינו, וכל הצדיקים שבאים מכוח יעקב אבינו במשך כל הדורות, זה לתפוס את עשו, זו הבחינה של כוח הנחש, לתפוס אותו בעקביים כדי למנוע את ההקשה, שהוא לא יקיש אותנו בבחינת העקב. למעשה, ה... לכאורה, אם זה סתם סיפור איך שתי תינוקות נולדו, חשובים, יעקב ועיסאוווים, בסדר יעקב מאוד חשוב. <coughs> אבל ברור שהתורה לא באה לספר לנו בדיוק כרגע, <coughs> פרטים איך הייתה הולדה, אלא יש בזה רמז מאוד רוחני מאוד גדול. ידו של הצדיק תופסת בעקב, בעקבתא דמשיחא, להציל אותנו, לעזור לנו לעבור את כל התקופה הזאת בשלום. זה רמז אחד. כתוב אומר רבנו אריה הקדוש, בספר שער הגלגולים ובשעה שתפס יעקב בעקב עשיו כבר נעשה פעולה רוחנית פעולה רוחנית מאוד גבוהה. היש, צדיקים יש נשמות מאוד גדולות שנפלו בגלל חטא הדם הראשון נפלו לידי הסיט רעך יש כזה דבר כמו שאמרנו זה מסודות התורה והצדיקים האלה צריכים שיהיו צדיקים אחרים שיעזרו להם לצאת משם דוגמה לדבר דוגמה לדבר זה הגרי צדק הגרי, כשאדם מתגייר בגרות אמיתית ודאי שהוא נשמה יהודית אם הוא לא היה נשמה יהודית הוא לא היה מתגייר אם הוא נשמה יהודית איך יכול להיות שהוא הגיע למצב איך יכול להיות שהוא הגיע למצב או נשאל את הקדוש ברוך הוא למה הקדוש ברוך הוא הביא אותו למציאות שהוא נולד כגוי למה, למה שהוא ייוולד כגוי נשמה יהודית שתיוולד כיהודי למה נשמה יהודית צריכה להיוולד כגוי אלא יש בזה סוד מחטא הדם הראשון שיש לשמות, ואומר רבנו הרי הקדוש ויש לשמות גדולות מאוד מאוד שחייבות לעבור דרך מקומות מאוד לא פשוטים עד, ש... עד שיתגלה עניינם בעולם ומעלתם בעולם. לכן כשיש כשהצד... צדיקים שהם מוציאים את הנשמות האלה מבין הקליפות וזה דבר שהוא מסודות התורה. אומר רבנו הרי הקדוש אחד הנשמות שנפלו לעקביים זאת אומרת, נפלו עמוק עמוק בסטרא אחרא, ובשעה שיעקב אבינו תפס והידו אוחזת בעקב עשיו, יעקב אבינו התחיל לתקן את הנשמה הזאת. מי זה הנשמה הזאת? אומר, אומר רבנו אריה קדוש, זה הנשמה של רבי עקיבא. רבי עקיבא, לכן, רבי עקיבא, שימו לב, על, מה, על שם מה הוא נאמר? העקב, עקיבא, זה על שם העקב. ש, שיעקב אבינו, ששימו לב גם עוד דבר, שיעקב זה כמעט כל האותיות של, הרבי, של עקיבא. חוץ מהא או הא, איך שכותבים את עקיבא בסוף, או, או א' או ב' אז חוץ מהא או הא, כל האותיות זה יעקב. לרמוז לנו כל זה, אומר רבנו הר הקדוש, שיעקב אבינו התחיל להוציא את הנשמה הזאתי מבין הקליפות. אבל זה עוד לא הספיק, זה רק ההתחלה. היה צריך עוד דורות, עוד כמה, עוד כמה וכמה גלגולים ודורות עד שהנשמה הזאת תוכל לבוא לעולם. ולמשל, עוד מקום שהתחילו, המשיכו להוציא אותה מבין הקליפות זה היה עם יעל וסיסרא, במעשה יעל וסיסרא, זה גם כן, מבחינה של סוד, יעל המשיכה להוציא את נשמת רבי עקיבא מבין הקליפות. ועם כל זה, ואחרי כל זה, שימו לב שרבי עקיבא עדיין, כשהוא נולד, הוא נולד יהודי. אבא של רבי עקיבא, מה הוא היה? גר צדק. זאת אומרת, רבי עקיבא, שהוא שורש התורה שבעל פה, כל התורה שבעל פה, זאת אומרת זה, זה כולל כל המשנה, הגמרא, וברייתא, והזוהר, הכל זה מרבי עקיבא, כי הוא הרב של כל החכמים של התורה שבעל פה, הוא היה צריך להיות בן, בן גרים. מה זה הכוונה בן גרים? כתוב, עקיבא זה רבי עקיבא בן יוסף, אביו יוסף היה גר צדק. זאת אומרת שנשמת רבי עקיבא, שהיא שורש התורה שבעל פה, כמה גלגולים היא הייתה צריכה לעבור כדי שבעצם יתגלה מי זה באמת רבי עקיבא. ולא רק זה, הוא היה בן משפחת גרים ועוד יש עוד כמה וכמה בחינות שרבינו ארי מגלה מה הוא היה צריך לעבור רבי עקיבא. ואחרי כל זה, ואחרי כל זה, כל הארבעים שנה הראשונות של רבי עקיבא, מה היה רבי עקיבא? עם הארץ. ואיזה עם הארץ? מילא יש שם מאה ארצות, בסדר, אני עם הארץ, הוא תלמיד חכם, אני עם הארץ, לא מתעסק איתו. מה היה אומר רבי עקיבא? מי ייתן לי תלמיד חכם ונשכן כמו חמור? מה זה כמו חמור? הגמרא שואלת, למה אתה לא אומר, למה אתה אומר כמו חמור? למה אתה לא אומר כמו כלב? אומרת אומר הגמרא, אומר שהיה אומר רבי עקיבא, כלב שהוא נושך הוא לא שובר עצם, חמור שהוא נושך הוא שובר עצם, אני רציתי לשבור עצמות. זאת אומרת, זה פלא גדול, כמו שכתוב בספרים הקדושים, זה פלא גדול. למעשה, יש אצלו שנאת תלמידי חכמים, כל כך גדולה הוא רוצה לשבור את העצמות שלהם. מה זה העניין העמוק לשבור את העצמות שלו? הוא רוצה לשבור את העצמיות שלהם, הוא רוצה לפגוע בשורש שלהם, זה העניין של העצמות. כזה שנאה לתלמידי חכמים. מי? מי זה האדם הזה שהגיע לכזאת שנאה לתלמידי חכמים? שימו לב, שורש כל התלמידי חכמים של כל הדורות. זה פלא. אתה השורש של כל התלמידי חכמים של כל הדורות. היית צריך לעבור בירור כזה להיות במצב הכי הופכי שבעולם למקום שלך. אתה בעצם מגדל את כל התלמידי חכמים. אתה מלמד תורה את כל עם הת... ישראל כל, כל הדורות. כל התורה שבעל פה זה מרבי עקיבא. כמו שמשה נתן לנו תורה שבכתב, רבי עקיבא נתן לנו תורה שבעל פה. כל כך הייתה גדולה מעלתו של רבי עקיבא, שאפילו משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, כידוע. שאלת הרבה, אם יש לך אדם כזה, למה אני נותן את התורה? למה הוא לא נותן את התורה? אפילו משה רבנו סבר שרבי עקיבא צריך להיות זה שמוסר את התורה לעם ישראל. כל כך גדו, מעלתו גדולה, איזה, איזה לימוד נורא ואיום אנחנו לומדים מפה, שמה שאדם צריך להגיע, חייב לעבור קודם את המצב ההופכי. זה לעומת זה עשה אלוקים. אם רבי עקיבא, אם אתה שורש כל התלמידי חכמים וכל התורה שבעל פה, אתה חייב לעבור את ההסתרה הכי גדולה שיכולה להיות בעולם. אתה תשנה את התלמידי חכמים יותר מכולם. עד, ש... עד שיתגלה לך האמת, עד שיתגלה לך האמת, לכן צריך להתחתן שתמיד תהיה את רחל, אשתו של רבי עקיבא, ראתה, היא, היא השיגה, היא ראתה את הפנימיות, בינה יתרה, רבי, אשתו של רחל, היא ראתה את הפנימיות של רבי עקיבא, לכן היא התחתנה איתו, התחתנה איתו, הוא היה עם הארץ, היא הייתה בת אדם גדול מאוד, אבא של רחל היה אדם מאוד גדול, כלבה שבוע, מה זה כלבה שבוע? כל מי שנכנס לבית שלו רעב ככלב יוצא שבע היה מערך, היה איש חסד עשיר גדול מאוד, איש חסד מאוד גדול. והיה אדם, אדם מאוד מאוד גדול, לכן הוא כעס על ביתו, מה את לוקחת עם הארץ, כזה אדם פשוט. אבל בינה יתרה, מבחינת רוח הכל זה שהיא בה, היא התחתנה איתו, הולידה איתו ילדים, בגיל 40 היא אמרה זהו רבי עקיבא, זהו, הגיע הזמן, לך תלמד תורה. ואז התחיל להתגלות בעצם עניינו של רבי עקיבא. 40 שנה רבי עקיבא היה צריך לעבור הסתרה כזאת, כזאת הסתרה, לפני שבכלל יתחיל להתגלות להתגלו העניין שלו. מה זה מלמד אותנו כל הדבר הזה? כמה כל אדם צריך לעבור עד שמתגלה העניין שלו בעולם. וזה פלא גדול. איפה שהנקודה החזקה, ואיפה שהיא המעלה של האדם, צריך לדעת על זה יהיה לך את הניסיונות ואת ההסתרה הכי גדולה. לכן רבי עקיבא, הוא, הוא אתה שורש כל התורה שבעל פה, קודם לכן אתה תהיה שונא התלמידי חכמים הכי גדול בעולם, זה חייב להיות, זה לעומת זה עשה האלוקים ודווקא כשאדם עובר את המעבר הזה ואת השלב הזה אז הוא יכול באמת להתגלות מהבחינה של רבי עקיבא. אז רבי עקיבא זה נשמה כמו שראינו ויש על זה עוד הרבה הרבה פרטים ואריכות בדבר הזה שרבי עקיבא היה צריך לעבור הרבה מאוד הרבה מאוד בחינות של הסתרת פנים מאוד מאוד גדולה וניסיונות עצומים ונוראים עצומים ונוראים ש... שכתוב בספרים הקדושים כדי שעניינו יתגלה בעולם כדי שהעניין שלו להיות הרב שמלמד את כל, ה... את כל עם ישראל תורה כדי שזה יתגלה בעולם היה חייב לעבור את כל הבחינה שכנגד שכנג זה בשעה שרבי עקיבא התחיל לגלות למעשה את עצמו. רבינו הרי הקדוש אומר, כמה לבושים של הסתרות היו עליו עד שהתגלתה נשמתו, עצם נשמתו, שהיא גבוהה מעל גבוה, שאין לשער בכלל את, את גדולתו של, של נשמת רבי עקיבא, אבל כמה לבושים והסתרות היה, היה לרבי עקיבא עד שהתחילה להתגל, להתגלות נשמתו, וכל זה זה התחיל, התחלה, התחלה רק בגיל 40 זה התחיל. כל המציאות שלו התחילה בגיל 40. רבנו אריה הקדוש אומר שגם ראינו עוד חכם גדול מאוד שגם היה לו את הבחינה הזאתי בדיוק כמו רבי עקיבא ממש מקביל לרבי עקיבא ולמעשה בשניהם בדיוק כמו משה רבנו. מי זה היה? רבן יוחנן בן זכאי. רבן יוחנן בן זכאי שכתוב שלא היה שום פרט בחוכמה הוא היה לפני רבי עקיבא כמה דורות לפני רבי עקיבא רבי... לא דור אחד הוא דור אחד לפני רבי עקיבא רבי עקיבא למד אצל רבן יוחנן בן זכאי רבן יוחנן בן זכאי נפטר שנה אחת אחרי, אחרי חורבן בית המקדש. מעניין, זה מה שרבנו אריק כותב, מאוד מעניין לראות את ההגבלה. רבן יוחנן בן זכאי, 40 שנה ראשונות של חייו, עם הארץ. 40 שנה שניות מגיל 40 עד גיל 80, תלמיד. מגיל 80 עד גיל 120, מלמד את כל עם ישראל תורה. רבן יוחנן בן זכאי. אותו דבר זה רבי עקיבא. מי, אצל מי עוד מצאנו 40-40-40? משה רבנו. אומר רבנו ארי בשאר הגלגולים, משה רבנו ארבעים שנה היה הראשונות, היה בבית פרעה. ארבעים שנה היה במדיין, במדבר, הסתובב, התבודד, אמר לקדוש ברוך הוא, תלמד אותי תורה. מגיל שמונים עד גיל מאה עשרים הנהיג את עם ישראל. שימו לב, שלושת הצדיקים האלה, זה היה אותו, אותה, אותה בחינה. אז אומר, אומר רבנו ארי הקדוש, שרבי עקיבא היה צריך לעבור, היה צריך לעבור ירידות רוחניות, הסתרות פנים, מאוד מאוד גדולות, כדי שיתגלה עניינו בעולם. אבל כגודל ההסתרה, כאחר כך שהוא מגלה, אז מה קודם כל הוא מגלה תורה מאוד מאוד גבוהה. כתוב, יש מדרש שצריך מאוד להבין את המדרש הזה, מדרש בפרשת חוקת. אומר שם המדרש, זה לזון חז"ל, שרבי עקיבא השיג יותר ממשה רבנו. כך כתוב במפורש במדרש חוקת. לכן שואלים הרבה שאלות על המדרש הזה, ורבנו ארי כותב על זה, בוודאי ש... הדברים כפשוטם, אלא שאחר כך משה רבנו, בכוח מעשיו העצומים, זכה להשיג את מה שרבי עקיבא השיג. זאת אומרת שזה מדרגת רבי עקיבא, היא בחינות מדרגת משה רבנו. אבל מכיוון שרבי עקיבא עבר את כל הבחינות של ההסתרות האלה, הייתה לו עבודה, מעבר לעניין של התורה, הייתה לו עבודה רוחנית מאוד גדולה. ומה הייתה העבודה הרוחנית? מבחינה רוחנית, מה הייתה העבודה של רבי עקיבא? העבודה של רבי עקיבא הייתה להמליך את הקדוש ברוך הוא בכל מצב ובכל מקום וזה קצת צריך להסביר מה הכוונה להמליך את הקדוש ברוך הוא בכל מקום ובכל מצב. בעניין המלוכה, בעניין האמונה, למעשה זה, זה יסוד האמונה, המש, הדבר הזה זה בחירת יסוד האמונה. יש שתי מדרגות כלליות בעניין האמונה ולמעשה שתי המדרגות האלה אנחנו אומרים אותן וצריך באמת לכוון אותן בשמע ישראל. כשאנחנו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו, מה זה, זה שמע ישראל השם אלוקינו? מה המשמעות של שמע ישראל, חז"ל אומרים, וקצו בשולחן ערוך, פנייה לכל הנשמות להתעורר, להאזין, להקשיב כדי לקבל את ה, מה שעכשיו הולכים להגיד. שמע ישראל זה פנייה אל עצמנו ולכל הנשמות. השם אלוקינו, מה זה השם אלוקינו? השם אלוקינו, אנחנו אומרים, הוא בעל הכוחות כולם. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא בא לכוחות כולם, מה אנחנו למעשה אומרים בזה? מה, מה נמצא בתוך המילים האלה, בא לכוחות כולם? למעשה אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא אין שום מציאות בכל העולמות, בכל הבריאה, שזה לא כוח השם בדבר הזה. אם זה בעולמות רוחניים, אם זה בעולם שלנו, אם זה בטבע, אם זה בנס, אם זה בעולם. אין מציאות שלמעשה של, של כוח נפרד מהקדוש ברוך הוא. אלא כל הכוחות, כל המצויות, זה רק הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו אומרים את זה, שהקדוש ברוך הוא בא לכוחות כולם, זאת אומרת שאין שום מציאות חוץ ממנו שפועלת בבריאה, למה אנחנו צריכים להגיד השם אחד? בשביל מה אנחנו צריכים לה, להגיד עוד את הבחינה הזאת, השם אלוקינו, אמרנו את הכל. השם, אתה בעצם פועל הכל ואין שום מציאות בלעדיך, למה צריך להגיד השם אחד? זו שאלה שקצת דיברנו על זה בעבר. השם אחד למעשה זה עוד נדבך, זה עוד שלב בכל עבודת האמונה. והעיקר זה בשם אחד. מה הכוונה, מה זה השם אחד, מה אנחנו מגלים בשם אחד? בשם אחד אנחנו אומרים, לפני השם אחד, שאנחנו אומרים שהוא בא לכוחות כולם, אז אנחנו מסכימים שכל הבריאה זה רק הקדוש ברוך הוא. הכוח של הקדוש ברוך הוא, הפעולה של הקדוש ברוך הוא, המציאות של הקדוש ברוך הוא. אבל עדיין נשארת פה שאלה, לשאול. כשאנחנו אומרים שהכל זה הקדוש ברוך הוא, בואו נשאל שאלה נוספת, כל, הוא עושה את הכל, מכל מה שהוא עושה, כמה לטובה, כמה לא כל כך לטובה. בעצם האדם הצדיק, אם, אם הוא אומר את זה באמת, עם מעמקי לבבו, לא מה שהוא יודע שצריך לענות בשכל, אלא מה שהוא נמצא בלב, אז האדם, אם אדם יגיד תשובה אמיתית מעומק הלב, אתם יודעים מה שאנחנו נענה בדרך כלל, אנחנו מדברים על הצדיקים. 97%, 98% הוא בסדר, הוא טוב. יש איזה 2% שיש פה קצת בעיה, יש לי פקפוק על הדבר הזה. מה זה השתי אחוז האלה? השתי אחוז האלה זה את האמת, תראה, אני לא רוצה מותרות, אני לא מחפש לנסוע עכשיו לבילויים בחוץ לארץ, לא מחפש לקנות בית מפואר, מכוניות מפוארות, כל מה שאנחנו רוצים, ברור השם לקיים את המשפחה שלנו בכבוד ולא בביזוי, בנחת ולא בצער, לשלוח את הילדים למוסדות לימוד, לתת... לאישה, להביא לבית, כל מה שצריך, בכבוד, לא, לא במותרות. אם היה לי כל חודש עוד ארבעת אלפים שקל, הייתי יכול לעשות את זה בשלמות. וכל חודש חסר לי ארבעת אלפים שקל. זה השתי אחוז שבלב האדם אומר, את האמת, הקדוש ברוך הוא לא כל כך בסדר. מה אני רוצה? מה אני ביקשתי? עבירות? ביקשתי מותרות? ביק... מה ביקשתי? בסך הכל, תן לי, אני רוצה, אדרבה, אני, אני אלמד תורה יותר ביישוב הדעת, אני אתפלל יותר ביישוב הדת. אני אוכל להכניס יותר שמחה לבית, הכל יהיה בסדר. מה הבעיה לקדוש ברוך הוא להביא את ארבעת אלפים שקל האלה? אז זה השתי אחוז שאנחנו לא שלמים שהקדוש ברוך הוא במאה אחוז בסדר. אז זה השתי אחוז האלה. מה העבודה שלנו כל ימי חיינו זה לעלות לה, לה, מי השם אלוקינו שהוא עושה את הכל, לעלות עוד נדבך, השם אחד. מה זה השם אחד? השם אחד שבכל המאת אחוזים זה טוב. לא ב-98. כל הנקודה, שתי אחוז האלה, זה העבודה שלנו כל ימי חיינו. לכן, זה נרמז, הדבר הזה נרמז. לא נרמז, אפילו נאמר במפורש. בדברי הגמרא, והגמרא במסכת פסחים אומרת, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. שואלת, ביום ההוא, זה לעתיד לבוא, אז הקדוש ברוך הוא יהיה אחד ושמו אחד, ועכשיו מה? מה עכשיו? הגמרא שואלת, ועיד נמי, ועכשיו מה? לא, הוא לא אחד. אומרת הגמרא, העידנה עכשיו אנחנו מברכים על הטובה, הטוב והאמיתיב ועל הרעה דיין האמת. לעתיד לבוא אנחנו נברך רק ברכה אחת הכל הטוב והאמיתיב. מה עומק דברי חז"ל? מה חז"ל בעצם אמרו לנו פה הגמרא? מה בעצם היא לימדה אותנו? שהיום הדעת שלנו זה דעת כפולה. יש דברים שהוא טוב, יש דברים שאנחנו מפקפקים בזה. לא סתם, יש לנו קושיות על, על הדבר הזה. לעתיד לבוא שנשיג את ה... השגה ואת הדעת השלמה נוכל לראות איך שהקדוש ברוך הוא מראשית עד אחרית בלי שום שיעור הכל זה רק לטובה. לכן שהדעת שלנו היום לא נמצאת שם לא נמצאת ביום ההוא היום אנחנו נמצאים בזמן ההסתרה מה העבודה שלנו? כל העבודה שלנו זה השם אלוקינו השם אחד זה כל פעם להשיג שהקדוש ברוך הוא שהטוב שלו הוא שלם זה כל יום ויום להוסיף עוד נקודה בדבר הזה זה עבודה, זה למעשה עבודת האמונה. עבודת האמונה, עבודת השלמות של האמונה זה לא רק להגיד שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל, אלא לדעת גם שהוא עושה את הכל והכל לטובה. היו צדיקים שכל ימי חייהם זו הייתה העבודה שלהם. מה אומר דוד המלך? אותך השם כי הניתני. אני מודה לך גם על, ה על העינוי. בשם מעלל דבר, באלוקים מעלל דבר. אין בחסד ואין בדין, אני כבר מודה לקדוש ברוך הוא. כי דוד המלך היה צדיק שהיה מהנשמות האלה שכל הזמן עבד על הנקודה הזאת. לאחר מכן, אנחנו רואים, ודאי שהיו, כל, כל עם ישראל עובד על זה. אצל מי ראינו עבודה מאוד גדולה בדבר הזה? רבי עקיבא. רבי עקיבא, מה, אומרת הגמרא, מה היה שגור בפיו כל ימי חייו? כל מן דוד רחמנא לתו עביד. ממי הוא קיבל את זה? היה לו רב. היה, הוא למד, הגמרא אומרת, 22 שנה למד אצל נחום איש גמזו. מה זה נחום איש גמזו? איש גמזו לטובה. נחום איש גמזו, כל החיים של זה היה גם זו לטובה. תלמידו, רבי עקיבא, קיבל את זה כל מאן דוד ארמנה לתו אביד. אבל רבי עקיבא, מכיוון שהוא שורש גדול מאוד בנשמות ישראל, היה לו כל ימי חייו את העבודה הזאת. אבל רבי עקיבא ראה והשיג וידע, כי זה היה, נסביר קצת את הנקודה הזאת. רבי עקיבא וחבריו, כלומר בני דורו ותלמידיו, הם היו בדור החורבן. רבי עקיבא ראה את חורבן בית המקדש. מדוע? בגלל שרבי עקיבא, בזמן שבית המקדש נחרב, הוא היה בן שישי ושמונה. רבו, זה היה רבי אליעזר בן הורקנוס ורבן יוחנן בן זכאי, הוא למד אצלהם תורה. הם היו למעשה מנהיגי עם ישראל בשעת החורבן. בירושלים, מי שהיה מנהיג עם ישראל ב ב בירושלים לפני החורבן ועוד שנה אחרי החורבן זה היה רבן יוחנן בן זכאי הוציא אותו עם המיטה כביכול שהוא מת כדי שהוא יציל משהו הם ראו את החורבן זה הדור שהם ראו את החורבן כשהם ידעו שעם ישראל הולך לרדת ולצאת לגלות מאוד גדולה של הרבה מאוד דורות כל עבודתם הייתה לעזור לכל הדורות עד בית משיח צדקנו לכן אנחנו רואים אצל התנאים רבי עקיבא ותלמידיו, רואים עבודות של מסירות נפש מאוד מאוד גדולה וכל המסירות נפש זה לא הייתה רק לצורך עבודתם הפרטית אלא זה היה בשביל לעזור לעם ישראל עד ביאת משיח צדקנו. לכן רבי עקיבא, רבי עקיבא שכל חייו זה היה מסירות נפש לא הסתפק בדבר הזה ואמר מי ייתן פסוק זה לידי ואקיימנו. איזה פסוק? איזה פסוק רבי עקיבא רצה לקיים? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. והוא רצה למות בייסורים תוך כדי שהוא אומר את הפסוק הזה. כמו שקצת דיברנו על זה בעבר, על הנקודה הזאת. אומר רבנו אריה הקדוש, בכמה מקומות הוא כותב את הנקודה הזאת. הוא אומר, שמה רבי עקיבא עשה בעצם פעל במיתתו, שהוא עיקר עשרת הרוגי מלכות. מה הוא פעל ברבי עקיבא? רבי עקיבא פעל במיתתו, במיתתו, אומר רבנו אריה הקדוש, להכניס את כוח האמונה לכל עם ישראל עד ביאת משיח צדקנו, בלבד עוד סודות רבים שיש בדבר הזה, אבל להעיר בנשמות ישראל, כי, כי רבי עקיבא ותלמידיו ראו איזה גלות גדולה הולך, הולך לרדת עם ישראל, לאיזה בחינות עם ישראל הולך לרדת, ואז ברגע שההסתרה מתגברת, ובפרט, בפרט, מתי ההסתרה מתגברת בפרט? בעקבתא דמשיחא. שההסתרה מתגברת. רבי עקיבא, שהוא שורש גדול מאוד של נשמות העקבות עד המשיחה, לכן הוא התכוון במיטתו למשוא, לעשות מסירות נפש מאוד גדולה, כי ברגע שהיהודי מוסר נפש לקדוש ברוך הוא, מיד זה פועל על כל הנשמות. מה הוא התכוון, רבי עקיבא, לפעול בזה? להאיר בנשמות ישראל, מה להאיר בנשמות ישראל? לא רק השם אלוקינו, אלא גם השם אחד. שבכל ההסתרה, שיהיה לנו אין סוף קושיות על הקדוש ברוך הוא. על מה ולמה אתה עושה לי את הדבר הזה, מאיפה נקבל כוח ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא, להגיד גם זו לטובה. זה הסוד העמוק שרבי עקיבא רצה שנשמתו תצא באחד. האחד, ש ש ש כמו שהגמרא אומרת, שסרקו את גופו במסריקות של ברזל ויצא נשמתו באחד, מה הוא התכוון לתקן? ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. הוא התכוון לתקן, להעיר בנו בכל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו, שנוכל לעבור דברים נוראים מאוד כל הדורות, ועם כל זה להשאיר, להחזיק מעמד באמונה בקדוש ברוך הוא. זו הייתה כוונתו של רבי עקיבא, ורבי עקיבא, אומר רבנו הרי קדוש, כל יום ויום, כל יום ויום, הקדוש ברוך הוא, זה, זה מובא אפילו בסידורים של התפילה, בתפילת שחרית זה נעשה, כל יום ויום הקדוש ברוך הוא נזכר, בעשרת הרוגי מלכות בכלל ובפרט ברבי עקיבא, ומושיע ישועות עצומות ונוראיות מאוד את עם ישראל בזכותם. איפה זה, מתי זה מתקיים? יש בזה הרבה, הרבה דברים בדבר הזה. איפה זה מתקיים? אל נק... בבוקר, כשאנחנו אומרים מודו להשם כי טוב, אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, אז אנחנו צריכים לכוון לעורר את, את זכותם של רבי עקיבא ועשרת הרוגי מלכות. אז רבי עקיבא כיוון לכל הדבר הזה. את כל הבחינה הזאתי, זה היה רבי עקיבא. מי היה אחד מגדולי תלמידי רבי עקיבא? רבי שמעון בר יוחאי. רבי, רבי שמעון בר יוחאי היה אחד מהגדולים של התלמידים של רבי עקיבא. השלוש עשרה שנה במערה, רבי שמעון בר יוחאי התכוון להמשיך את כל הבחינה הזאת של המסירות נפש. הכל זה זה היה עבודות של מסירות נפש, להעיר לנשמות ישראל עד ביאת משיח תתקנו. פה עכשיו ניגע בנקודה קצת אה, עמוקה בדבר הזה. בדבר הזה. כתוב חז"ל אומרים את זה, רבנו נוערי הקדוש מביא את זה, כל עניין החורבן והגלות זה צריך להיות באלף, להתחיל מהאלף החמישית. נסביר קצת את העניין הזה. יש, יש, העולם נברא לכתחילה במציאות הזאת של העבודה, של הבחירה, של הטוב והרע, לששת אלפים שנה. אנחנו בעזרת השם מקווים שבלילה הזה ייגמר המציאות הזאת. ואחרי השיעור כנראה י י יגלו לנו ש... ירד בית המקדש ונעלה ל... לירושלים. העולם נברא ב-6,000 שנה, ורבנו הרי הקדוש כותב שהעיקר הגלות, זה גם מובא בחז"ל, עיקר הגלות זה מתחיל מהאלף החמישית. זאת אומרת, ה-6,000 שנה הם כנגד שש מידות רוחניות, האלף הראשונה זה כנגד מידת החסד, האלף השנייה כנגד הגבורה, האלף השלישית כנגד התפארת, האלף הרביעית כנגד הנצח, ויש לכל זה, כל דבר משמעות, האלף החמישית זה כנגד מידת ההוד, והאלף האחרונה שאנחנו נמצאים זה נקרא היסוד, זה, זה כנגד היסוד. אומר רבנו אריה הקדוש שעיקר הגלות והחורבן זה דווקא באלף החמישית. ולכן כתוב בספרים שחורבן בית המקדש היה באלף החמישית. יש ספרים שכתובים שהחורבן של בית המקדש היה באלף החמישית. אבל אבל אם נדייק בדבר זה לא מדויק, זה לא מדויק שזה היה באלף החמישית. מדוע? מכיוון שנכון עיקר זמן החורבן והגלות זה באלף החמישית, אבל זה התחיל קצת לפני האלף החמישית. למעשה החורבן בית המקדש היה בדיוק 172 שנה לפני תחילת האלף החמישית, זאת אומרת ש... עקב, ש... זה היה והיה עקב. וזה העקב של עשו, זה, זה האחיזה של עשו, כי עשו החריב את בית המקדש השני, זה אדום, זה רומי, זה עשו, אז את זה יעקב אבינו כבר תפס, כבר תפס, וידו אוחזת בעקב עשו. על מה הוא עקב? את המאה ה-72 שנה האלה פעל יעקב אבינו לתקן, התחיל את התיקון הזה ב, בתפיסת היד. מה היה, מה קרה במאה ה-72 שנה האלה? למעשה, הייתה תקופה מאוד מאוד קשה לעם ישראל. המאה ה-72 שנים הראשונות אחרי החורבן הייתה תקופה מאוד קשה. דבר ראשון, עשרת הרוגי מלכות היו במאה ה-72. הסיפור של רבי שמעון בר יוחאי במערה היה במאה ה-72. הרבה ראוי צרות והרבה רדיפות של הרומאים על עם ישראל היו במאה ה-72 שנה האלה. אומר אומר הבני סחר, והיה עקב והיה אין לשון והיה אלא לשון שמחה. חז"ל אומרים, כל מקום שכתוב והיה זה שמחה. שואל הבני שכר איזה שמחה בעקב שנים האלה, איזה שמחה הייתה? היה הצער הכי גדול. אומר הקדוש ברוך הוא ראה שכל הישועה של עם ישראל, כל הגלות יהיה בזכות אותם צדיקים של המאה ה-72 שנה. זה העקב שנים שבאלף שבא, הרביעית, שהחורבן נכנס לתוך האלף הרביעית, משם נמשך למעשה כל הישועה של עם ישראל עד בעת משיח צדקנו, בזכותם יבוא משיח. לכן רבי עקיבא פעל את זה במקום רוחני מאוד מאוד עמוק, בחייו ובמיטתו. והתלמיד שלו רבי שמעון בר יוחאי שמסר את נפשו על התורה ואז מה הוא אמר אחרי שהוא גילה את הזוהר הקדוש, מה הוא אמר רבי שמעון בר יוחאי? בהאי חיבורה איפקון מגלותה. זאת אומרת גם עניינו של רבי עקיבא וגם עניינו של רבי שמעון בר יוחאי הכל היה, מתי? בעקב שנים של האלף הרביעית, של, של, האלף, של האלף הרביעית. לכן והיה עקב, זה מרמז על רבי עקיבא, שמסר את נפשו בתוך העקב שנים של האלף הרביעית. אבל קצת צריך לדעת, כל דבר יש בו כוונה. מדוע היה צריך שייכנס העניין של החורבן, אם עיקר העניין של החורבן זה באלף החמישית, למה היה צריך להיכנס בתוך האלף הרביעית עקב שנים? מה, מה הסיבה העמוקה? ובפרט שכל זה כבר נרמז בתורה וידו אוכזת בעקב עשיו שעשיו יהרוס את בית המקדש עקב שנים לפני תחילת האלף החמישית אז מה, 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 מה הסוד שבדבר ופה יש נקודה מאוד עמוקה אמרנו העקב שנים היה באלף הרביעית בסוף האלף הרביעית ואמרנו שהאלף הרביעית היא כנגד המידה הספירה שנקראת נצח האלף החמישית שעיקר החורבן בה זה ספירת העוד. עוד, איפה זה נרמז? במגילת איכה, נעמיהו הנביא כתב את מגילת איכה, כותב, במגילת איכה כתוב, יש פסוק כל היום דבה. מה זה דבה? דבה זה אישה, בפשט, זה אישה שעכשיו היא צריכה לי, להתרחק מבעלה, לשמור על הלכות טומאה, אז היא בצער, אז כל המושג של דבה זה מציאות של צער וטומאה. ירמיהו הנביא ממשיל את זה על עם ישראל כל היום דבה באלף החמישית. שימו לב, האותיות דבה, מה זה? הוד. זה בדיוק האותיות הוד. לרמוז לנו שכל העניין של החורבן יהיה בעיקר באלף החמישית. אז אם כל העניין של החורבן באלף החמישית, למה היה צריך את המאה ה-72 שנה שזה ייכנס בתוך האלף הרביעית? היה צריך את המסירות נפש של הצדיקים שימשיכו כוח ממידת הנצח למידת העוד. וזה קצת נסביר עכשיו מה הכוונה, שזה הסוד למה זה היה בעקב שנים האלה, שהצדיקים המשיכו ממידת הנצח למידת העוד, מה זה המידה של נצח? מה זה העבודה? כל מידה זה עבודה רוחנית. מה זה העבודה של, של, של נצח? אז רבנו כבר רמז את זה, מה זה? ניצחתי ואנצח, גמרתי ואגמור. נצח זה לשון של ניצחון. ניצחון הכוונה שהכוונה שיש מלחמה עם היצר הרע וצריך לנצח את היצר הרע. זה זה העבודה של הצדיקים המאוד גדולים, זה העניין של לנצח את היצר הרע. זה העבודה של הנצח. מה זה העבודה של ההוד? העבודה של ההוד, אמר כתוב בתהילים, טוב להודות להשם ולזמר לשבח העליון. העניין של ההוד זה התודה, זה לדעת שהקדוש ברוך הוא הכל לטובה. כדי להגיע להכל לטובה, האדם צריך את כוח הניצחון. כשאדם לא נלחם כשלאדם אין את הבחינה של הבחינה של הניצחון, אדם גם לא יכול להגיע לעבודה של להודות. אומר, כתוב בספרים הקדושים, שהקדוש ברוך הוא גלוי וידוע היה לפניו שבחורבן עם ישראל ירד לחולשות מאוד גדולות ובפרט מתי? בפרט מתי ירדו לחולשות האלה? בעיקבתא דמשיחא. ואז לא יהיה לנו את הכוח של הניצחון, לא נוכל להתגבר על היצרה מרוב התוקף שלו ומרוב החולשה שאנחנו נעבור. כדי להמשיך לנו את כוח הניצחון, מאיפה זה נמשך? כבר לעקבתא דמשיחא מהעקב שנים שזה נכנס לתוך האלף הרביעית שזה מידת הנצח. ואיך זה נמשך לדורות שלנו? בכוח המסירות נפש של רבי עקיבא, של רבי שמעון בר יוחאי ושר את העשרת הרוגי מלכות וכל הקדושים שהיו בדורות האלה, התנאים, בדורות האלה מסרו את הנפש על עם ישראל, משם נמשך כוח הנצח עד למתי? עד לעקבתא דמשיחא. לכן עקב שנים האלה של האלף הרביעית אז היה חורבן אז היה כל העניין של, של רבי עקיבא של רבי שמעון בר יוחאי ושאר הצדיקים שמסרו את הנפש נתנו לנו את הכוח להחזיק מעמד במלחמות היצרה וכל העניין זה ל, ל, לאן להגיע בעצם להוד מה זה התיקון של ההוד? ההיפוך אותיות ההוד זה כל היום דבה, דבה זה אישה שבצער אז היא מתלוננת על הדבר הזה, היא מתמרמרת, היא בעצבות על הדבר הזה, שככה זה דרך הבריאה, תיקון חטא אדם וחווה. מה התיקון של הדבר הזה? טוב להודות לשם, להפוך את האותיות דבה לעוד, זה להודות לקדוש ברוך הוא. אנחנו מקבלים מרבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי ושאר הצדיקים שמסרו את הנפש בשבילנו, את הכוח להחזיק מעמד בעגלות, מה שאנחנו יכולים לעשות כנגד היצע העושים. אבל מה עיקר התיקון? להפוך דווה להוד. את התלונות, את ההתמרמרות, את התלונות שיש לנו כנגד למה זה ככה ולמה אדם מתמרמר, מה להפוך את זה? לשירים ולניגונים. טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. להפוך את זה להכרה באמונה שהקדוש ברוך הוא טוב ושהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו ומביא את הגאולה וכן הלאה. אז זה נקרא חיבור של הנצח עם העוד. בפועל זה נעשה על ידי כוח כוח הצדיקים, כוח רבי עקיבא, כוח רבי שמעון בר יוחאי, כוח כל הצדיקים שמסרו את הנפש, להם היה את כוח הניצחון. הם היו יכולים להתגבר על היצר הרע. ומכוח זה שהם התגברו, הם מעירים לנו, נותנים לנו את הכוח, גם להחזיק מעמד במלחמת היצר הרע. על כל פנים, לא, אפילו אם לא ננצח אותו, לפחות לא להישבר לגמרי ממנו. אבל בעיקר זה, עיקר התיקון זה, העניין של ההוד, להפוך את הדווה להוד, להפוך את התלונות. כמה שאנחנו מתלוננים להפוך את זה בעצם לטוב להודות לשם ולהרגיש את החסדים של הקדוש, של הקדוש ברוך הוא. אז זה, זה זה למעשה עיקר התיקון אומר הבן נהרי שכל הבחינה הזאת זה רבי עקיבא כי הוא עיקר מעשרת הרוגי מלכות והוא מסר את הנפש שלו בכל הדינים זה נקרא בכל הדינים של השכינה הוא מסר את עצמו את הנפש כדי להאיר לנו תלמידו רבי שמעון בר יוחאי ממשיך את דרכו קיבל בחינה של פי שניים, מה זה פי שניים, והיא פי שניים ברוכה אליי, שהוא יכל לגלות מה שאפילו רבי עקיבא לא יכל לגלות, שזה סודות התורה. וסודות התורה, בעזרת השם זה עוד נדבר על זה, אבל סודות התורה זה למעשה להמשיך את התורה לעקבתא דמשיחא, לנשמות שיפלו לעומק עומק החמישים שערי טומאה. להמשיך לגלות להם על ידי תורה ודעת, לגלות להם שהשם איתנו גם פה, במקום הכי נורא. אז זה רבי, רבי שמעון בר יוחאי המשיך עמוק עמוק בתוך העומק הגלות אור ודת. גם זה נרמס פה. אמרנו והיה עקב, זה סוד כל העבודה של רבי עקיבא במאה ה-72 שנה. שאלנו קודם את השאלה למה כתוב בפרשה והיה עקב תשמעון, למה לא כתוב תשמעו? אלא למה צריך לשמוע? צריך לשמוע לתורה של הנון הסופית. מה זה התורה של הנון הסופית? התורה שיורדת למטה למטה לעיר בחמישים שערי תומה. ולכן כתוב בפרשת תשמעון, אז מי נרמז פה? רבי שמעון. מה זה רבי שמעון? אשר שמעו לנון הסופית. אז זה, כל זה נרמז גם בשם של רבי שמעון בר יוחאי. שהנרמז, העניין הזה, שהוא התחיל לגלות את סודות התורה שהעירו למטה למטה, בחמישים שערי טומאה, מאיפה זה מתחיל? מהמסירות נפש. מתי? בעקב שנים של האלף הרביעית, שהיה שם החורבן, כי הכל זה היה בתוך העקב שנים, זה הכל והיה עקב תשמעון. 172 שנה האלה ואז רבי שמעון בר יוחאי מהמסירות נפש שלו 13 שנה במערה התחיל להעיר את האור הזה שזה נקרא התורה של הנון הסופית התורה שיורדת עד, הכי, עד, עד, עד המקומות הכי נמוכים אומר רבנו ככל שהחולה יותר גדול צריך תורה יותר רופא יותר גדול רופא יותר גדול, הכוונה להמשיך תורה ממקום יותר גבוה לכן התורה של הנון הסופית שיורדת למטה, למטה למטה זה סודות התורה זה מה שנקרא תורה עתיקה סתימה שמשיח צדקנו יגלה אותה בשלמותה, והיה רשות, אומר רבנו אריה הקדוש, פעם ראשונה שהיה רשות לגלות את זה לעם ישראל, זה היה מרבי שמעון בר יוחאי. זה תשמעו, תשמעו לנון הסופית, שרבי שמעון התחיל לגלות אותה. לכן גם רבנו ממשיך את הבחינה הזאת, כי זה צריך צדיקים שימשיכו את הדבר הזה, אז הרבנו, רבנו גם כן נקרא, על שם מה? על שם הנחמה. הנחמה שת, שתימשך לאן? לנון הסופית, אבי נחמן, אז זה הנחמה הנח, לנונה סופית, וזה עיקר ההתגלות, שעד שיבוא משיח צדקנו עיקר ההתגלות תהיה, מתחיל מרבי שמעון בר יוחאי, נמשך על ידי רבנו, כל העניין זה לגלות תורה ודעת כזאת שיוכלו לרדת עד לחמישים שרי טומאה כדי לתת לנו את הכוח, לתת לנו את הדעת, לתת לנו עצות איך אנחנו מתנהלים, איך אנחנו נמצאים במציאות שאף שה, פעם לא הייתה, שזה נקרא מתחת לשורה, לכן הנונה סופית היא יורדת מתחת לשור, לשורה. יש, אז למעשה כל הפסוק הזה, והיה עקב תשמון את המשפטים, נרמס פה העניין של רבי עקיבא, העניין של רבי שמעון, העניין של רבנו, וזה מאוד מעניין שכל, יש מעשה בגמרא, הגמרא מספרת, הגמרא בסוף מסכת מכות, הגמרא מספרת, מעשה בארבעה חכמים, רבן גמליאל, רבי אלעזר בן בנז, עזריה, רבי יהושע ורבי עקיבא שהגיעו להר הבית וראו שועל יוצא מקודש הקודשים. הסיפור ידוע, השלושתם בכו, השלושה החכמים הראשונים בכו, ראו, מובן, ראו שועל יוצא מקודש הקודשים, איך לא יבכו? ורבי עקיבא היה משחק. מה זה היה משחק? דיברנו על זה קצת בעבר, שרבי עקיבא היה משחק, סוד השחוק, רבנו אריה הקדוש כותב, שזה התורה של הנ"ן הסופית. אז רבי עקיבא צחק מסוד שהוא הסיג כבר איך כל החורבן ואיך כל השועלים שיוצאים מקודש הקודשים זה הכל חיות מאוד, זה הכל הקדוש ברוך הוא בעצמו והכל הוא מברר את כל העולם מכין את כל העולם מי מבריאתו כולל זמני החורבן הכל הוא מכין לו בעצם את, את הכל לגאולה על זה היה רבי עקיבא משחק שאלו אותו שחבריו רבן גמליאל רבי אלעזר בן עזריה רבי רב יהושע לא הבינו אותו בהתחלה שאלו אותו הוא ענה להם הוא אמר עכשיו אני מחכה לנבואה של זכריה הנביא שאמר עוד ישבו זקנים וזקנות בחוצות ירושלים. ואז מה הם אמרו לו? הם אמרו לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא יחמתנו. ככה זה מסתיים בגמרא. בגמרא זה מסתיים במילים האלה. אומרים אומר שיש הגעה בצד, אומר שבאמת יש עוד, עוד כמה מילים, שבהן יעקב, זה עוד דרך של הגמרא, שבהן יעקב זה מופיע. שם כתוב, השם ינחמנו במהרה אמן. אז למעשה מסכת מכות. מסתיימת השם ינחמנו אמן ככה זה, זה הסיום של מסכת מכות הסיום האמיתי של מסכת מכות אז מי, מי בעצם התחיל לגלות את הנחמה הזאתי רבי עקיבא איפה במה נרמז השם ינחמנו מה יש שמה את השם של רבנו כבר נרמז שמי שישלים בעצם את אותו סוד השחוק של רבי עקיבא ומי את מסכת מכות, מסכת מכות זה כל המכות שעוברות על כל יהודי בכל הדורות, זה המקבלים מכות, זה כל הדפים של הגמרא שם, זה הכל דפים של האיסורים, הדינים, המכות שעוברים על עם ישראל, איפה זה מסתיים? שהשם מגיע, שאדם מגיע לנחמנו, ברגע שאדם מגיע לרבנו, לרבי נחמן שם זה מסתיים, יהי רצון.